הערב בתיאטראות בישראל יזכרו כמובן את יוסי בנאי, השחקנים, האנשים המעורבים בהצגות שעל הבימה וגם הקהל. אריאל מרגלית מצטרף אלינו עכשיו מתיאטרון הבימה בתל אביב, שם מעלים הערב את שלמה המלך. שלמה המלך ושלמיה סנדלר, כן, וההצגה חייבת להימשך. אמר את זה אחד השחקנים, אורי בנאי, אחיינו של יוסי בנאי, ששיחק היום כבר וישחק בערב הזה, למרות הטרגדיה הקשה במשפחה. ככה זה אולי במשפחת בנאי, שממשיכה גם ביום הזה. ההצגה כאן הערב ממשיכה באבל גדול, גם של האנשים שמגיעים לכאן, חובבי התיאטרון, וגם של צוות השחקנים. אחד מהם, אבי קושנר, שלמיה סנדלר, בערב הזה יפתח מיד את ההצגה בדקה דומייה, אחרי יותר מ-20 שנות היכרות עם יוסי בנאי. כן, יותר מ-20. 26. איזה איש פגשת? איש מדהים. כל מה שאני יודע, גם אתה יודע, וגם הצופים בבית יודעים. העבודה הראשונה שלי בעצם בתיאטרון, שממנה התפרנסתי, אני הייתי מנהל הצגה של יוסי בנאי. בהצגה אני וסימון ומויזה קטן. שנה וחצי של בית ספר הכי טוב, הכי גדול שאפשר לקבל במקצוע הזה. הבימה והתיאטרון היו הבית שלו, אבל הוא עשה גם כל כך הרבה מעבר. אולי בגלל זה זה כל כך כואב להמון אנשים, גם לך, בתור איש תרבות, טלוויזיה, לא רק תיאטרון. זה נורא נורא עצוב לי, גם כאדם שהכיר את יוסי ועבד איתו, אבל בעיקר כקהל, כמי שחי בארץ הזאת. המנעד הענק של הדברים שהוא עשה מהתיאטרון, דרך הבידור, דרך הכתיבה, דרך הבימוי, דרך המוזיקה, דרך השירה, אין סוף, פשוט אין סוף. והוא נגע בכולנו, אם לא בכל מה שהוא עשה, בחלק ממה שהוא עשה. בלי להיכנס לקלישאות, איך משחקים ביום כזה על הבמה? משחקים. פשוט משחקים. תודה רבה לך, אבי קושניר. עד כאן מתיאטרון הבימה, בעוד כמה דקות התחל כאן ההצגה והתחל בדקה דומייה.